ברוכים הבאים לאפליקציה שלנו, תמיכה רגשית חכמה מבוססת בינה מלאכותית. זו התצוגה הראשית, פשוטה ונעימה, עם גישה מהירה לכל האפשרויות. יש כאן כפתור עזרה מיידית, לחצן מצוקה עם מספרי עזרה מיידיים, לכל מצב חירום רגשי. באזור טיפול עצמי תמצאו מבחנים וניתוח רגשי המבוססים על שאלות מותאמות אישית. המשתמש עונה על שאלות לפי איך הרגיש בשבועיים האחרונים. כל תשובה עוזרת להבין את המצב הרגשי. המידע עובר למודל הבינה המלאכותית שלנו, שמייצר המלצות מותאמות אישית. ניתן גם לענות בקול. המערכת מנתחת את הטון דיבור והרגש שמאחוריו. בסיום מתקבלת המלצה אישית, מדויקת ורגישה. הכל תוך שניות. אם צריך רגע של רוגע, יש כאן מדיטציות ומאמרים בנושא בריאות נפשית. ולסיום, יומן אישי לעקוב אחרי מצבים רגשיים, מחשבות ואירועים חשובים.